הולכים לעשות היום כשליחי האור, ואני רואה שיש פה חברים רבים. אנחנו היום לא פותחים את זה בפייסבוק, זה הולך להיות שידור רק של מי שנוכח פה ומרגיש שיש לו חלק עם לגיון האור הפלנטרי. אנחנו בעצם מבצעים את הקבוצה הזאת עם לגיון האור מטלוס למוריה, החל משנת 2020, נקראנו על ידי המועצה הקוסמית הגדולה, זה מועצת ה-12, חלקכם בוודאי גם מכירים את מועצה הגלקטית, זה מועצת ה-9, שתי המועצות האלה עובדות ביחד עם הפלנטה, עם מרכז הפלנטה השמבלה. רבים מכם כבר מכירים אותי, אז מי שלא מכיר אותי קוראים הילד, ואנחנו פועלים מטעם תאור טלוס למוריה בישראל במזרח התיכון. אנחנו בעצם נקראנו לקחת עבודה משותפת, וביחד עם כל שליחי האור שנמצאים איתנו בקהילה המקסימה שלנו, קהילה של כמעט יותר מ-10,000 אנשים בישראל, בעולם מיליונים, לעשות עבודה ולהשפיע. אז אני רוצה לברך קודם כל כל אחד ואחת מכם שנמצא פה איתנו היום לעשות את עבודת האור המיוחדת הזאת. הימים הללו מאוד לא פשוטים, אתם בוודאי רובכם מרגישים את זה. הם לא פשוטים במיוחד לנו שליחי האור שנמצאים במשימה הזאת כבר 10, 20, 30 שנה ויותר, ואנחנו מרגישים שכל מה שלמדנו וכל מה שנאמר לנו, אנחנו יודעים היום לרגע קריטי. אנחנו כולנו יודעים שאנחנו בנקודת אל חזור, אנחנו בנקודה מאוד מאוד קריטית לגבי המהות של הפלנטה, לאן אנחנו נעים, איך אנחנו נעים ואיך אנחנו מביאים את השליחות שלנו בדיוק בזמן הזה. אז הרבה פעמים הכהן הגדול אדמה, הוא עובד איתנו, הוא עובד איתי במהלך ה-13 שנים האחרונות, אני דוברת שלו פה בתקופה הזאת, והוא אומר לנו הרבה פעמים בעצם, שאנחנו באמת בנקודת מעבר, הוא הכין אותנו ונתן לנו את הכלים, וזה נכון, ואנחנו עדיין לומדים עם הכלים הללו לפתח את היכולות הגופניות, המטאפיזיות שלנו, היכולות הרב-ממדיות שלנו, האבטריות שלנו, במיוחד בימים אלה, מי שהיה איתנו בשני האירועים האחרונים, מבין על מה אני מדברת. אנחנו היום יודעים לנוע בין הממדים, המושג הממד החמישי מוכר לכל כך המון אנשים, המושג פיזיקה קוונטית, עולמות מקבילים, ואנחנו עדיין נמצאים פה היום בעצם לעשות עבודה מיוחדת ביום השער. אנחנו היום ב-11 לראשון, 2023. אז מה קורה פה עכשיו? אני רוצה קצת לדבר בתקופה הזאת במיוחד על הנושא של הממשלות השונות בפלנטה. אנחנו מצד אחד מבינים שהאנרגיה מאוד מאוד עולה, התעודה האנרגטית עולה, אנחנו מרגישים את האנרגיה הקוסמית שנכנסת לפלנטה, הרשתות כולן מעובות או רוטטות, ואנחנו שמים לב כמה הכל חד, מהיר וקצבי. לכן הרבה נשמות, מה שקורה להן, הן בעצם מתעמתות עם האמת ברמה הנשמתית. אנחנו לא סתם קיבלנו את התדר לשאת השנה חירות תודעתית, עם התדר הזה אנחנו יוצאים למאונט שסטר, חירות התודעה, ועם חירות התודעה בעצם כל אחד ואחת מאיתנו נדרשים להיות במיקוד מלא, אנחנו נדרשים להיות בידיעה מוחלטת של מי אנחנו, מה אנחנו, אין אפשרות עוד לשבת רגל פה רגל שם, אין אפשרות עוד להתמהמה, זה הזמן בעצם של לקחת חלק במערך של 20% מכלל אוכלוסיית מיליארדי הבני האנוש על פני הפלנטה. אנחנו צריכים להבין שכן, 20% שליחי האור נמצאים, אנחנו נמצאים כקהילות שונות בכל הפלנטה, בכל מדינות העולם, אין מדינה אחת שאין שליחי אור, כולל איראן, כולל נקודות מאוד מאוד חשוכות, קוריאה הצפונית, אנחנו כן נמצאים גם במקומות החשוכים האלה, ואנחנו עובדים בשיתוף. מה זה אומר עובדים בשיתוף? הם עדים למה שאנחנו עושים, ואנחנו אליהם, אנחנו נפגשים במימדי האור שלנו, של התודעה, מימד החמש, ואנחנו הרבה פעמים מתכתבים ונפגשים גם פה. אני מבקשת להיות במיוט למי שנכנס והצטרף אלינו, ערב טוב, לשים לב להיות המיוט למהלך כל המפגש. תודה רבה.
אז אנחנו בעצם פה שליחי האור. מי שזה פעם ראשונה, אני מברכת אותו ללגיון האור. אנחנו נמצאים פה כבר בעצם איזה שנה שלישית שאנחנו נפגשים בימים מאוד משמעותיים, והיום הזה מאוד משמעותי, במיוחד רגע לפני יום שבת שהולכת להיות הפגנה מאוד גדולה באבימה, בנושא של הממשל במדינה שלנו, מדינת היהודים, שזה בכלל נושא מאוד מאוד מהותי, ואנחנו נדבר על זה. אני רוצה להזכיר שהכהן הגדול אדמה, במסרים שלו שהוא מפנה לנו, הוא מספר ומציין כל הזמן על כך שיגיע הרגע שבו נציג מזרע דוד, בעל כיפה סרוגה, הוא אומר, כנראה מבני עקיבא, יבוא להובלה מנהיגות צעירה וחדשה לעם היהודי, לישר אל. אנחנו יודעים ויודעים שהממלכה שלנו הייתה אחת, התפצלה ליהודה ולישראל, ויש תפקיד מאוד מאוד מרכזי לעם היהודי מכלל אומות העולם בכל מה שקשור לחיבור לאלוהות. לכל עם בפלנטה יש תפקיד מסוים, לעם היהודי יש תפקיד כפול ומכופל בהערה ושמירה לתדר הגבוה, אנחנו מחוברים לאחוות האור הלבנה. אחוות האור הלבנה היא זו שאנחנו פועלים איתה מטלוס למורי ישראל, אלו המאסטרים מנהלים עליהם אנחנו מלמדים, אנחנו עובדים קרני הבריאה ומחוברים גם למרכז השמבלה. על מה אנחנו בעצם מדברים? תראו, כל אותם עמים מופלאים בפלנטה, כולם עברו את אותו סיפור שמכירים בעצם את המפל או האזור שבו הפלנטה, התקופה שבה הפלנטה הוצפה, אנחנו מכירים את זה נוח והמבול, וכל אחד מהעמים, לא משנה איפה, גם האבוריג'ינים, יש את הסיפור המבול שלהם. אנחנו מדברים בלמוריה על שקיעת למוריה באותו זמן בדיוק. למוריה שקעה, ואז אנחנו יודעים לכך שהתחילה בעצם ירדה כל האפלה ירדה לפלנטה, נוצרה שכחה, והתחיל מחזור חדש של האנושות, שנעשה על ידי דרך אחרת או גורמים אחרים. בהתחלה היה לזה כל מיני תפקידים, והיה באמת מהות ורצון לשעבד את האנושות על כלות נשמתם. התוכנית הצליחה לא ב-100%, ואנחנו אותם 20% שהמשכנו להעיר ולהעיר ולהעיר. שאני אומרת, אנחנו מדברת על אותם נשמות עתיקות שבשקיעת למוריה החליטו להמשיך, עברו לאטלנטיס, עברו לבית ספר למסתורין, להיכלי המסתורין יותר נכון, תחת לפירמידות הגדולות, והמשכנו לנוע והקמנו את המסתורי הקומרן, ופה בישראל ובכל העולם וכדומה, שמרנו לכתבים העתיקים ולתדר הגבוה. מה קורה בימים אלה? בימים אלה אנחנו יודעים, ואני מדברת במיוחד על הפתיחה של הגל הגדול ב-2012, ואנחנו עכשיו ב-2022, הייתה פתיחה תודעתית רחבה נוספת של הרבה נשמות, שהתעוררו בשנת הקוביד, ועכשיו הן בוחרות, הן עכשיו עושות הבחירה שלהן ונעות אחרת מעל פני האדמה. אנחנו רואים גם הרבה נשמות שבוחות ומתאוששות או מבולבלות, כי הן תמיד נעו בתהליך האור ועכשיו הן מבולבלות, הן עוברות קפיצה קוונטית לשלב החדש. כשאנחנו עוברים קפיצה, הרבה פעמים אנחנו לא מצליחים בהתחלה להסתנכן עם ההדרכה האישית שלנו. ואנחנו צריכים להבין שבעצם אותם נשמות מיוחדות, ואנחנו בזמן קריטי, אנחנו בשלב מעבר, קראם קורא לזה שלב ההתאוששות עד 2025, אבל שלב ההתאוששות דורש גם עשייה ושמירה, כמו שאנחנו אומרים בלגיון האור, לחימת ההערה, אנחנו נמצאים פה כחלק מאותם 144 אלף לגיונים נוספים שפועלים איתנו במקביל, וחלק מהם לא נמצאים בגופי אנוש, חלק נמצאים בגופים אחרים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שגם היום שאנחנו רואים את אותם מאבקים על פני האדמה, ואנחנו רואים את אותם ממשלות מסוימות שלוקחות או מנסות לקחות את הכוח לידיים שלהם, אנחנו צריכים להבין שיש פה תוכנית גדולה יותר, ויש פה כוחות עצומים שנוכחים מסביב או בהקשר לפלנטה. כל הקוסמוס שלנו עובר תהליך התארות וטיהור מתחדש. ממשלות האור נמצאות ונוכחות כבר חלקם במגעים עם ממשלות בני האדם, ואני רוצה לדבר על המהפכה שהייתה שדונלד טראמפ היה והוביל את ארצות הברית, והגיע אותו דמות בובתית בשם ביידן. הוא לא ישרוד הרבה, הוא כמובן לא פועל מכוחות האור, יש שם ניסיון לשליטה באנוש, אבל זה לא יצלח, והרבה אנשים התעוררו, השמיע דעתם ופשוט מאוד סגרו אותם. לכן השידור היום הוא בזום סגור, והוא לא פתוח לפייסבוק. אני רוצה שנבין
שעלינו כן להשמיע את הקול שלנו, אבל גם להיות מאוד זהירים בכל מה שאנחנו מדברים לקהל הרחב. תשימו לב שבעצם אנחנו מדברים על ממשלות ורוצים לדעת מה יהיה פה. רבים איתנו אומרים מה יהיה, מה קורה ממשלות העתיד. כהן הגדול אדם מדבר על כך שפלנט הארץ הולכת לכיוון של ממשלה אחת גלובלית, שאנחנו יהיה מיועדים כפלנט הארץ וככה מזוהים בקוסמוס הרחב, ונבוא במגע עם פלנטות נוספות שהן בתודעה גבוהה. מתי זה יקרה? שהתודעה בפלנטה תהיה מספיק גבוהה כדי לקיים את המצב הזה. אנחנו עדים בימים אלה עדיין לכאוס, לחוסר אחדות, ועדיין לרצונות של כוחות מסוימים שמנסים לשלוט על תודעת האנוש, אוקיי? אבל הכוחות האלה לא יצליחו, מכיוון שיש התערבות כבר מאוד רצינית, והמון כוחות מחוץ לפלנטה עוזרים לנו, תומכים בנו, ומפעילים בעצם ביחד איתנו את העבודה של מענה ולשמה נקראנו היום. אנחנו עכשיו 43 איש, אני מחכה לאדם הנוסף שנהיה 44 ונוכל להתחיל לעבוד. בכל מפגש אנחנו 44 אנשים, הנה הוא נכנס, נעמה, אפשר להתחיל. אוקיי, אנחנו 44 ועכשיו נוכל להתחיל. כל אחד מהמפגשים של לגיון האור בשנתיים האחרונות היינו 44, ואז התחלנו לעבוד, 144 אלף אותם לגיונרים, כמובן המספר 44 יש לו משמעות רבה. אז נתחיל לעבוד. אז כל מי שנמצא פעם ראשונה מוזמן להרגיש, כל מי שנמצא ויודע מוזמן להביא את כל היותו כשליח אור. אנחנו עומדים עכשיו לבצע את ההפעלה, נמצאים איתי פה כבר בני לגיון האור שפועלים בשירות ונמצאים מתוך מחויבות לכל אחד מהרגעים, נמצאת איתי פה לנקה, נמצאת איתי פה שאלה, נמצאת איתי פה לאורה, נמצאות איתי פה אחיות אהובות ואחים שלוקחים חלק בתפקיד הזה בכל רגע ורגע ביותם בדמות המקבילה. אנחנו עכשיו קודם כל בואו ניקח נשימה עמוקה ונתחיל את התהליך, כך אומרים לי, בואו ניקח נשימה עמוקה ובשלב הראשון בואו נבנה פירמידה מסביב לגופים שלנו. אנחנו בונים ברגע זה פירמידה אישית אשר ממנה אנחנו עומדים לפעול. הפירמידה, או אפשר לראות אותה גם מתחילה לקבל את המגוון של מרכבה על מנת שנוכל לצאת לאותו מקום, נקודת מפגש של כולנו, על מנת לתמוך בבניית הממשל העתידי ולדאוג על כך ולעזור לממשלות האור או ממלכות האור המגיעות מהקוסמוס הרחב להתאחד עם ממשלות האדם הנוכחות כאן. אנחנו הולכים לעשות את העבודה הזאת היום במיוחד על אותה ממלכות האור אשר יגיעו ויחברו עם ממשלת ישר אל ישראל אלוהי מבית דוד. בואו ניקח נשימה עמוקה. ונשחרר. עוד נשימה עמוקה. ונשחרר. ובשם אני הנני, אנחנו מזמנים את ההדרכה האישית שלנו. אנחנו מזמנים להיום להיות איתנו במרחב הנוכחי את המטטרון האחד, את מלכי צדק האחד. אני מזמנת את אחוות האור הלבנה, את אבי ומורי הכהן הגדול אדמה, את צוות קריון. אני מזמנת את הפליאדים האטורים. אני מזמנת את ישות האור גאיה פלנט ארת. אני מזמנת להיות פה איתנו את מועצת הקוסמית המועצה ה-12, מועצת ה-9 הגלקטית, השמבלה, מועצת ה-12 נציגי טלוס, ואנחנו כבר מבריאים ומפעילים את המרכבות האישיות בתוכם אנחנו יושבים. קח נשימה עמוקה. לזמן ממקור הבריאה את הקרן הכחולה של הרצון האלוהי, והיא נכנסת ונטמעת דרך צ'קרת הכתר שלנו. פותחת כל תא ותא הישר אל הלב המקודש. המרכבה מתחילה לפעול, הגופים שלנו נשטפים בכל העת
בקרן הרצון האלוהי והמרכבות מוארות ומתחילות לעלות למעלה למעלה. עולות ועולות מעלה מעלה, יוצאות מהמרחב האישי שלנו ועולות אל האטמוספירה, אל בין הכוכבים. בכל המרכבות מאזור ישראל אנחנו כולנו מתמגנטים כאחד, ואנחנו כבר נעים למעלה למעלה אל ממלכת האור בממד השמיני ירושלם. בואו ניקח נשימה עמוקה. וכולנו מתאחדים למרכבת אור אחת גדולה. וכמרכבת אור אחת גדולה, אנחנו עולים וכבר עוברים אל אותה עיר אור זהב עצומה, מאירה כולה באורות נוציצים, ובשעריה שופרי האור מאירים, והמרכבה נעצרת, נפתחת, ואנחנו כולנו יוצאים, ומתחילים לנוע כולנו עם גופי האור שלנו, ואנחנו עוברים בשער ראשון, הלא הוא שער זהב, והוא מוריד אלינו, אל הגופים שלנו, את ניצוצות הזהב, אנחנו נושמים ומתמלאים מהם באורות הנוגים, ומאפשרים לגוף האור שלנו להתרחב. בואו ניקח נשימה עמוקה. ועוברים דרך שער כסף, ונותנים למטרת האור הכסופה, לעדן את הגופים שלנו בממטר אור עדין, ואנחנו ממשיכים ועוברים שוב בשער זהב, ושוב טיהור ושער כסף, וממשיכים לשער זהב ושער כסף. תראו את אותם ממטרות האור מזינות, וכיצד גופי האור צומחים ומתמלאים באותם קרני אלפא והאומגה, ואנו ממשיכים ונעים לשער זהב ושער כסף. ננשום עמוק, נאפשר לגופים שלנו להתמלא בשער זהב וכסף, זהב וכסף, זהב וכסף, ובכך אנחנו עוברים 12 שערים. ניקח נשימה עמוקה. ונשחרר, והנה אנחנו נכנסים כולנו, אותם שליחי האור בשם תאור, טלוס למוריה, לגיון אור היעלום, אנו נכנסים אל תוך היכל מקודש עצום, ובמרכזו להבת זהב ענקית, היא להבת התמיד המגיעה ממקור המקורות, מתוך אבן הרשע של קודש הקודשים, מהמקור הבראשיתי הראשוני אשר הונחך בפלנטה. ואנו עכשיו מרגישים את נוכחות מטטרון האחד, ובואו נאפשר למטטרון האחד להיכנס אל אותו האחד, ואנו במעגל אחד, במערך לגיון האור, עומדים אנו בדמויות האור הרב ממדיות שלנו, ואנו היום נישאים פה על מנת לאפשר לקידוד המתחדש בפלנטה, קידוד בריאת מלכות האור, באותה ממשלות העמים, באותה ממשלות האנוש, והנה אנו צועדים על מנת לקייל מחדש את אותם תבניות, לאפשר לאותה מנהיגות מתחדשת, אותם צעירים, צעירות, נשמות אך גבוהות, בגופי החדש באבולוציה, בהם יודעים לשאת את מתת האורות הגבוהים אל תוך אותם קפסולות ה-DNA שלהם. ונראה את אותם מנהיגים צעירים צועדים פה עכשיו באותו ההיכל בו אנו נוכחים, ושישה הם במספר. שלושה מביאים אנרגיה זכרית, שלושה נושאים אנרגיה נקבית, ואלו הם אותם צעירים אשר יגיעו, יניעו, יובילו את עם ישר אל עוד בשנות השנתיים הבאות, כאשר יעלו הם מתוך העם, ויחד יהגו מתוך מצב חוסר ההרמוניה והאחדות הנוכח בעם ישר אל, יביאו הם את כל ההידברות מתוך תחושת השליחות, הידיעה
וההתחדשות אל העם, האור, העם הנבחר, העם הסגולה, והנה הם צועדים לפנינו, וגלימות מולבנות עליהם, ואנו מליגיון האור, ברגע זה, שולחים, מתמסרים, מגנים, פותחים להם את השערים. בואו נפתח זאת ונאפשר לנשמות הללו להתעורר היום, עכשיו. שלחו את האור, התודעה. ובחודשים הקרובים בהם ייצאו נציגי העם להשמיע את קולם, יגיעו גם אותם צעירים וצעירות מאותו הדור המוביל החדש, והם אלה אשר יישאו את אותם הדיברות, דיברות האור המתחדשות אל אותו עם אשר רוצה את התואר, את היושרה והצדק, את ההוגנות לאזרחיו, ובחיבור אחד עם אלוהיו ואחד הם שמיים וארץ, אלוהות וגשמיות יניעו מחדש עתיו ואור לעם ישראל, והגיעו והמציאו הם זה את זה או זה את זה, והתאחדו הם במושבת אור של 12 חברים. ניקח נשימה עמוקה ונראה את זה מתהווה. ומתוך היכל האור הממוקד היושב בציון, אנו מביאים תודעתנו אל אותה ממשלה הגדולה הנוכחת באומה אשר תוביל במערב, ואנו שווים אל תודעת הבית הלבן, אל אותה אחדות ארצות העמים, ואנו שוב גם שם שומעים, ובואו נאיר את אותו היכל הסגול, מקרני אור היכל ציון מאירים אנו בזוהר זהב, את אותו המקור ומזמנים, את אותה מנהיגה, היא אשר תעלה באותה הנהגה, אשר תאפשר הידברות, אשר תאפשר התחדשות, ואותו המנהיג הוא עתיק הימים, הוא לא יוותר, יניע, יפתח לה את אותם שערים, ובואו נראה את השניים יחדיו מביאים את האור הגדול אל אותה אומת מערב, ואותה ממשלה היא זו היודעת כיצד לתקשר עם אותה ממלכות, ממלכות האור הנוכחות מסביב לפלנטה, ויוצרות תקשורת עם אותה האומה אשר מובילה באותה כלכלת החומר, מביאה איזון מתחדש וחוזרת אל אותם ערכים נשגבים בהם הם הקימו מראש יסוד היסודות את אומת החירות מעל פני האדמה בפלנטה זו, ושבים מתעוררים ונזכרים הם באותם ערכי האלוהות אותם קידדו על פי התוכנית, ותבוא היושרה, ההוגנות והצדק אל בית אותה ממשלה אשר תקום בארצות הברית של אמריקה, ורואים אנו את כנפי הנץ הזה אשר חג מעל הבית הסגול, ובואו נראה את האור בוקע. 2025 זה צו השעה, יעשה עכשיו, נבנה זו בתודעה אחת. מבית ציון אנו פועלים. ניקח נשימה עמוקה, ממשיכים אנו לעבוד מאותו היכל הזוהר בממד השמיני מעל העיר ירושלים, ואנו עכשיו מודים על התהליך ונכנסים אל תוך המרכבה הגדולה בגלימות האור שלנו, ואותה מרכבה מתחילה ופועלת שוב, מסתובבת וחגה סביב עצמה, ואנו נעים עכשיו מעלה מעלה, עולים ועולים ועולים במרחב,
עולים ועולים ויוצאים, מתרחקים מאותה פלנטה הזו שלנו, מתקרבים אל אותו השדה של השמש הגדולה, ורואים אנו אותה, אחת בחיבור אל אותם שמשות נוספות, כך 22 עד יותר, עד לאותו מרכז היקום, ונעים אנו עם אותה מרכבה ורואים את אותה קוסמוס אינסופי, והשדה האלקטרומגנטי הוא זה אשר פועל, ומתבוננים אנו במרחק מה? בשינוי המתחולל בפלנטה הארץ, באותו מיקומה וצירה בו היא פונה אל מרכז היקום, ומתרחקים אנו עוד ועוד ויוצאים מאותה השמש, ורואים אנו את אותו שביל החלב, ואנו רואים את אותה מערכת יפהפייה שלנו, אשר מתמזגת עם מערכת נוספת אנדרומידה, ואחת הם להיות לפעול כשתי אחיות בתודעת אור, והם אשר מתמזגות אל אין סוף מיליארדי מערכות הנוספות ביקום האינסופי, והאור עולה שוב במערכת יקום זה כפי שהיה באותם הימים, ואין זמן במרחב ואין זמן בקוסמוס, ואנו מעבר לכל תהודה מאפשרים לעצמנו להיות ביקום האינסופי. שרו לעצמכם להרחיב התודעה עכשיו. ומתוך הראייה כי אנחנו אחד, ומתוך הראייה כי אנו יודעים, כי בימים אלו נבראים שוב מחדש אותם כוכבים, היו גם אלו שנמקו במהלך מחזורים קורבים, אך האור הוא רב ובשם אחוות האור הלבנה, בשם האלוהות האחת, בשם אותם כוחות האור, אנו פורצים את כבלי השליטה בפלנטה, במערכת שביל החלב, באותם כוכבים אשר היו נגועים, ורוצים אנו לחירות התודעה, ויהי אור. נשום עמוק, ואנו עם המרכבה שלנו ייחודית, חוזרים בחזרה ורואים איתנו מערכות רבות נוספות, והמערכות הללו הם אשר נאות איתנו, לגיוני האור הגדולים, נמצאים וסובבים איתנו יחדיו, ואנו רואים אותם עכשיו, מרכבות הגדולות, הם אלה אשר בתודעה יודעים אחת סביב הפלנטה חגים, ואנו בעצם מתארים עכשיו את האטמוספירה של הפלנטה, מסלקים ופותחים את אותם נקודות לצאת לאותם מקומות של החשיכה והאפלה אשר עודנה שולטת, בואו נאפשר להם לצאת ולהישאב מהפלנטה. אנו פותחים את הפתח לחיבור, פתח פתוח לאור להיכנס, ולאותה מערכות האור הגדולות להתחבר לאותה ממשלות חדשות אשר קמות בימים אלו ברחבי הפלנטה ובעם ישר אל, הלא נושא הוא את הודעת כוכב יהודיה, והינו נושא את האור הזך הנוצץ הטהור, יוד ה' וו ה' הינו עמנו היום. ואנו נושאים את מערכות האור אשר נושאות את עידוד, לגיונות והצופן הוא זה אשר אפשר לחזור אחריי, ספקטר, ספקטרה, ספקטרום, ואנו נושאים את אותה מערכות האור ולגיון האור פועלים יחדיו, ספקטר, ספקטרה, ספקטרום, ואנו נושאים יחדיו ונעים במרחב להאיר בכל אותו עת בו אנו הולכים מהדדים, בין אותם הפורטלים בפלנטה אותם אנו פותחים, ובואו נראה ונשוב בחזרה אל אותו מימד שמיני, אל חלי האור מעל ירושלם, ואנו רואים את כל אותם בני האדם אשר מגיעים כשליחי האור להאיר ביום שבת באותו מפגש, אנו
מביתנו, ממקום מעוננו, שולחים את הורינו לאותו המפגש, להאיר, לאחד את אותם אלו, הרואים את האמת, מדברים את האמת, והתנועה כבר נוצרת ליצירת ממשלה חדשה הגונה של אותם צעירים וצעירות. ספקטר, ספקטרה, ספקטרום. ניקח נשימה עמוקה. וכל אחת בליבה או ליבו יוכל לומר את קו ההגנה שלנו כעם היהודי, ואנו מוגנים לנצח נצחים, ונאמר שמע ישראל, אדוני אלינו, אדוני אחד, מציון תצא תורה, ואנו יודעים את אשר שליחותנו מתאור טלוס למויה, כאן בישראל, במזרח תיכון, ונוכחים אנו ביהודנו בצו השעה להביא את האור הגדול מישראל לאומות העולם, אל מאונט שסטה, אל הפירמידה הגדולה, אל הרי ההימלאיה, אל פירמידות מקסיקו, אל אותם אזורים ייחודיים אשר פועלים כאור גדול ומעדדים. אחד אנו בתודעתנו. זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה. והמרכבה לאט לאט יורדת ולוקחת אותנו ומתפצלת למרכבות קטנות, וכל אחד ואחת מאיתנו חוזרים אל מקום מושבנו, אל ביתנו. ואנו יודעים, סמוכים ובטוחים, כי זהו צו השעה להפעיל את אורנו בכל רגע ורגע, כי אנו שליחי לגיון האור. אני רוצה להודות, ניקח נשימה עמוקה, אפשר לפתוח לאט לאט עיניים, ובואו נסתכל אחד על השנייה, על השלישית, על האחים והאחיות, על כל מי שנמצא פה היום ויש לו את היכולת לראות ולהיראות, על כל מי שבוחר לעשות עבודת אור, על כל מי שבוחר להיות מתוך 20% מכלל האוכלוסייה, להבין ולראות אל מעבר לכוחי המטריקס הנשלט. אני יודעים מי אנחנו, אני יודעים מה אנחנו, אני יודעים לשם מה באנו, על כן עלינו להיות מאוד חדים ומדויקים. זה הזמן, אהובים ואהובות, אנחנו מפעילים את גופי האבטר, אנחנו עשינו עבודות נפלאות עם תחילת השנה. בטלוס למוריה 2023 אנחנו נמשיך ונראה עוד המון מפגשים מיוחדים, תבואו, תתעדכנו, יהיו חלק איתנו. זה הזמן לאחד את הכוחות שלנו. אני רוצה להודות לכם ואני אשמח לשמוע אתכם עכשיו. מה ראיתם? מה קיבלתם? בואו נשתף. מי רוצה? בבקשה. יש מי שרוצה לשתף? מה הוא ראה? מה הוא הרגיש? היי. שי, איזה כיף שאתה פה איתנו, אח יקר, לא ראיתי אותך הרבה זמן. ערב טוב. ערב נפלא, תודה. תודה שאני פה. בקשתי להגיע, אז הגעתי. קודם כל, תודה, זה היה מעניין. אני בהתחלה כבר ראיתי שיש את החללית ואנחנו הולכים להגיע לממד השמיני, ואז אני כל הזמן ליוו אותי המילה אחדות. יש המושג שנקרא אחדות, והריפוי מתוך האחדות הוא, הוא כאילו הנושא, הוא לקח אותנו לשם, וראיתי את כולם כמו ממש זוהרים, כמו אור כזה, כמו כוכב, כל אחד כוכב, וכשהגענו לשם זה היה פשוט שובלים וממטר של אור זהב מטורף שהגיע ושתף את כולם, ולאחר מכן שהגיעו וכולם נאספו, אז ראיתי את
המצטרפים, האנשים שעומדים להגיע, הם בחרו אותם בגלל הלב שלהם, ויש איזה משהו שכל אחד מהם קיבל. הוא קיבל כמו איזה תו כזה מזהב, שיש בו תודעת אחדות. ואחרי זה ראיתי את כולם יושבים בתוך חדר, עם כמו שולחן העגול, כמו של ארתור, ובאמצע יש את להבת האחדות. והם מגיבים אליה, הם צריכים להגיב אליה ממי שהם. זאת אומרת שיש קיול של אחדות בתוך האנשים שנבחרו להיות שם, וזה לא כי הגיעו וזהו, יש, זה כבר ממד אחר של אחדות. והכל היה עטוף באור זהב מאוד חזק. וכשיצאנו משם ראיתי חללית גדולה, ואת את הפליאדים עומדים ומתבוננים על התהליך הזה, כאילו מלווים אותנו, אנחנו לא לבד בכל הדבר הזה, מלווים כל כך הרבה, וחוויה מאוד מאוד, אני כל הגוף שלי מצומרר מזה. זה חוויה מאוד מיוחדת, תודה. תודה רבה שי, באמת מלווים אותנו, ובאמת אחדות פה, ולהבת האחדות שאנחנו כולנו מכירים, ועבדנו איתה ועוד נעבוד, מאוד מאוד חיונית בימים אלה. תודה רבה. אפשר להפעיל אותה כמה שיותר מומלץ. מי עוד רוצה לשתף? מה הרגשתם? מה ראיתם? הילד, אני אוהבת. כן, לא רואה. לא רואה. וישר במאות, בשמחה, כפת הלב. היום הדברים שאמר, הפגשנו את החלום שלי, הילדות, כשעברנו לתל אביב, אז היה לי את אחרת, תרבות אחרת. התחלתי לראות את האנושות, ודעתי לעניין הזה של ערבים. יוכבת אהובה, לא שומעים אותך טוב. לא שומעים אותך טוב, את קטועה. קטועה. את שומעת? עכשיו? כן, עכשיו שומעים. עכשיו שומעים? זו, הייתי עם האוזניות. אני אומרת שהחלום הילדות שלי התגשם. חלום הילדות שלי, לאורך הילדות שלי, זה מה שרציתי לראות. וואו. תודה רבה. המילים שאמרת, זה בדיוק כל הזמן שחשבתי על זה, וכל הזמן שראיתי את זה בדמיון של לנסות להחיות את זה, לראות את זה במציאות. תודה רבה. תודה. תודה לך על השירות שאת עושה. תודה. תודה. מי עוד רוצה? מי עוד רוצה להגיד מה הוא ראה, מה הוא הרגיש? כן, מנהלי. אני ראיתי את השולחן העגול, כמו ששי תיאר. הייתה שם עוצמה מדהימה, אני פשוט ישבתי ורטטתי כולי כמו לולב כמעט. לא היו לי הבנות פרט לחוויה. מה שכן ראיתי שהיה מדהים, כשאמרת שמנקים את כל כדור הארץ, מה שראיתי, ראיתי בהתחלה כמו יו, שמתחבר עם עוד יו ועם עוד יו מסביב, ובחיבור בעצם כל האנרגיה נשאבת החוצה, ואז כל מה שראיתי בעצם הפך לכתר מזהב, שבמקום הזה של היו, אבני קריסטלים היו שם. זאת אומרת, זה נראה לי כמו קריסטלים, יכול להיות שזה משהו אחר, אבל ככה זה נראה לי. ואחרי זה הופיעו, אני לא מבינה למה, זה כנראה דימוי שלי, סוסים דוארים, ממש דוארים, סוסים חופשיים, בלי ריתמות וכל זה, פשוט דוארים קדימה, כאילו דוארים ביחד עם עם הכתר הענק הזה שהיה מעל לכדור הארץ. תודה רבה. תודה. סוסים של הליגיון האור. מי עוד רוצה? תודה. מי עוד רוצה לשתף? כן, בבקשה אורה, מה שלומך? כיף לראות אותך.
אצלי זה הפרספקטיבה קצת אחרת. כמה שניות לפני שהתחלנו, יש לפני דף ונייר, שהרבה פעמים אני משרבטת מה שמגיע, ומשום מה יצא פסל החירות עם כנפיים. וואו. לא יודעת אם תצליחו לראות אותו, זה מצפיק נורא, זה מין שרבוט כזה, אבל נורא מתוק. כן. זה התחיל ככה מיד שהתחלנו, והתחנה האחרת שבתוך הלכה לחוויה גדולה, אני פשוט זוכרת עצמי עסוקה מאוד בלפתוח פתחים ושערים בפתיחות הגדולות, בין גלקסיות, בין... אז הייתי מאוד מאוד עסוקה בפתיחות. כאילו ביצירה של המרחב, בשמירה של המרחב. זה היה עיסוק שלי פה. והסתיים באיזושהי שירה שהגיעה, צבילים. זה המסע שלי להיום. תודה רבה רבה. זה מדהים, תראו, אנחנו מסונכנים, אנחנו עובדים ביחד, זה מדהים איך כל פעם, היינו עכשיו 48 איש, זו קבוצה מאוד מאוד רצינית לעשות עבודה של הגיון האור, לרוב אנחנו נעים בין 44 ומעלה. ואנחנו כל אחד מביא את הפן הייחודי וביחד אנחנו יוצרים את העבודה. מה שאותי באמת מפליא שאנחנו בשני המפגשים האחרונים אפילו יותר יש מיקוד גדול שלנו מהאזור שלנו מישראל, זאת העבודה שאנחנו עושים מעל ירושלים, מעל מקור קודש הקודשים. בהפעלות האחרונות לקחו אותנו, אני יודעת בתוכי שמה שעשינו כבר ייתן את האותות שלו, וכן, הצעירים מתעוררים והם יובילו, אדם האומר את זה, זה יהיה, אנחנו צריכים קצת יותר סבלנות. לכן גם אם נראה לנו שכוחות האופל אולי עולים, לא, זה תעתוע. אנחנו באור הגדול, האור הגדול בורא, ממלכות האור הגבוהות עוזרות לנו פה. הפלנטה כולה נמצאת בתמיכה. השלב שבה לא ידעו לאן היא תלך עבר ממזמן על 2012. רק אומרים לנו כל הזמן, סבלנות בני אנוש. אנחנו גם לומדים את הכלים החדשים, אנחנו גם, כל מי שנמצא פה באמת בא למפגשים בטלוס, בלמוריה, עושה עבודה, נפגש, אנחנו כל הזמן מרחיבים את גופי האבטר שלנו, אנחנו גם חוגגים כמו בשבוע שעבר, אבל גם מרחיבים, עובדים על ה-DNA, מי שרוצה לבוא בחמישי, לשני יש קורס נפלא של ה-DNA ברב-ממדיות, ואז אנחנו יכולים להכיל את האור בפן יותר גבוה. העבודה הזאת היא יומיומית, אוקיי? אני אעלה את השידור הזה, ויכול להיות שמיש מכם שירצה אותו יקבל עוד פעם, אני אעלה אותו בלגיון האור בלבד, מכיוון שכן חשוב שכל הזמן אנחנו צריכים להבין שאנחנו עובדים ברבדים של עולם קוונטי, אנחנו באנושיות שלנו, אבל אנחנו הרבה יותר מזה ואנחנו יודעים את זה. אנחנו עובדים כל הזמן בעולמות הגבוהים עם מי? עם אותם ממלכות האור, עם אחוות האור הלבנה, עם האחים והאחיות שלנו, לא רק מטלוס, היינו בגרנד טיטון, אנחנו עכשיו יוצאים לפירמידות הגדולות במקסיקו, לא סתם כי בא לנו. הדברים הללו הם נכתבו עוד לפני 25,000 שנה ואף יותר, שהיינו בלמוריה להגיע לזמן הזה. יש לנו סימנים, יש לנו את הנקודות המיוחדות שמובילות אותנו, אוקיי? הכל כתוב. לא רק בספרים של אורלי, אני מדברת על קידודים שנמצאים בעוד המון מקומות אחרים, והכי חשוב, הם נמצאים בתוכנו. מה עלינו לעשות? להאמין. מה עלינו לעשות? לצאת מעצלות. מה עלינו לעשות? כן, לבוא כמו שבאנו היום, להתאחד ולעשות ביחד את ההפעלות הללו, כי דברים קורים ומתרחשים. אני רוצה להראות לכם את נקודת זמן הארצית, 2012-2023, שימו לב כמה זמן קצר ואיזה מהפכה תודעתית מתחוללת פה בפלנטה. זאת מהפכה תודעתית. המדענים של היום, אנשי הרוח של היום, גם ה-New Age, מה שהיה לפני 20-30 שנה, זה לא ה-New Age של היום שנקרא העידן החדש, זה דבר אחר לגמרי. אנחנו כבר מדברים על יכולות מטאפיזיות שכבר אנחנו מפעילים אותן, אוקיי? ולכן אנחנו פה היום. אנחנו יודעים שלכל דבר יש זמן, ואם זה כל הזמן, ממשיכים ואומרים לנו כמה שיותר לעשות את עבודת האור, להפיץ, להפיץ ולהפיץ. להיות באמונה, אנשים אהובים, אני מודה לכם
שלקחתם את הזמן ואת המרחב, הגעתם להיום, צוות לגיון האור. תודה, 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 זה נעשה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה, ילד, תודה. תודה. תודה, תודה. תודה, תודה. תודה רבה. לילה טובה. תודה. לילה טוב. לילה טוב. תודה.